פה אתם רואים תהילים מאור אמיתי שאנחנו עושים הקדשה מיוחדת לחייל על התהילים עצמם, אפשר לתת את זה מתנה לחייל. תהילים מאוד מפוארים עם כריכת אור אמיתית כמו שאתם רואים, וגם אפשר לקרוא מהתהילים האלה תהילות גדולות. מאוד נחמד לחלק לאירועים, גם כן אפשר להטביע פה ולסגור את זה עם שרוך. מאוד חמוד ויפה במכון הקודש.